כמה שבה אתה אומר זה שווה וזהו, ואתה מצמצם את עצמך משאר האופציות. זה סוג של נפרדות. תמשיך. ובסוף אתה אומר זה יותר טוב, אני חי לפי חוקיות מסוימים. כן, ואני... יש את המקום שבו... איזה שם אנשים בעולם מחליטים על אותה חוקיות? שלנו. כן, אני אומר, איך זה שכולנו מחליטים על אותה חוקיות? תשובה, אבל אתה לא שמת לב מה עניתי, מה עניתי? סליחה, נכון. שלנו. מה זה שלנו? פה, בכדור הזה פה, יש חוקיות מסוימת. נכון, איך זה מה שכולם החליטו? הם לא החליטו, יש אין סוף מקום, יש אין סוף זמן, יש בו את אין סוף צורות, ואתה אחת מהצורות. מה זאת אומרת, אני אחת מהצורות? יש אין סוף מקום, אין סוף מקום, נגיד, מה נגיד? יש אין סוף, סע, תראה, לא תגמור. יש אין סוף, סע, תתקדם מאוד, תראה, יש. יש גם אין סוף זמן, קדימה, אחורה. אין סוף זמן. נכון? יש גם אין סוף אפשרויות כאופציה, כן, אין סוף אפשרויות. כאופציה. יפה, והכל קיים כל הזמן. זאת אומרת, כמו שיש פה כולם מסכימים על החוקיות הזאת, בכוכב שם כולם מסכימים על החוקיות הפוכה. מה, אני רוצה להבין למה את המילים, כולם מסכימים על החוקיות. מה שאמרת פה שכולם מסכימים? כן. שם גם אותו דבר כולם מסכימים, מה זה המילה כולם מסכימים? מה שאתה התכוונת, למה שאתה התכוונת? למה התכוונת שאומרת למה כולם מסכימים? זהו, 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 את זה ניסיתי לברר. אתה שואל למה הם מסכימים לזה? תשובה, הם לא מסכימים לזה. הם לא מסכימים לזה, הם לא שוללים. יש פשוט גם את זה וגם את זה. במקרה אתה פה ולא שם. הם לא באמת ישבו וחשבו והסכימו. מי, כולנו? לא באמת ישבנו והסכימו? לא, פשוט הוא נטבע בך, בטבע בריאתך. למה מישהו שאל אותך איזה חוקיות אתה רוצה לעולם? בא לך שהמים יזרמו למטה או למעלה? לא, פשוט בעולם שלך, זורם למטה. אז הוסכם על ידי. הוא נטבע בך הסכמה שאומרת שכאב זה רע. גם הוא נטבע בך. אבל שם אתה עוד בכוכב, שם הוא נטבע שכאב זה טוב. ובקטנה זה מתבטא פה, כי יש כאלה שאומרים שמזוכיזם זה טוב. נכון? כאילו, כי יש לך פה תלימות מכל הדברים. יש כאלה שאומרים שרצח זה טוב, מוות זה טוב, מה שאתה רוצה. כאילו כל דבר יש משהו שיכול לבלבל אותך, נכון? לא לבלבל אותך, להפס אותך. אז זה כמה, לך אמרתי מרחוב, כאילו לבלבל אותך, מה חושב שזה כך? לא, תראה, אני חושב. הנה, יש מישהו אחד שחשב הפוך. אז בעצם... מה חשבת, שלאנשים כולם מראש הבלוד? יש אנשים, כן. יש בן אדם שבעצם אנחנו לו קרן על הראש. תבדוק, וזנר מה שאתה רוצה. אז בעצם התופעה זה משהו אז הטוב ורע, המוסכמה... החוקיות הקיימת של הטוב ורע מובן בך. זה משהו שמוטבע לי. בדיוק כמו חוקי הפיזיקה. אז אבל הרבה פעמים אתה משתמש... אבל כשאתה שואל למה הוטבע בזה ולא הוטבע במשהו אחר, תשובה, יש גם את זה וגם את האחר. כן, יש את האחר במקום אחר. כן, במקום אחר ובזמן אחר. לא אכפת לי. עכשיו, הרבה פעמים אתה מתבטא במושגים. מה אולי? מה זה איש? הרבה פעמים אני הבנתי מחר. יש. הרבה פעמים אני לא אומר... אתה לא יודע, אני יודע עכשיו. תבדוק, תברר. הרבה פעמים אתה אומר שהשכל הוא משוגע או כל מיני דברים כאלה, כל מיני מילים על השכל ודברים כאלה. אז אם אני רוצה באמת לשאול, אם זה מוטבע בי, אז למה אתה מתבטא בצורה כזאת? אז זה נדבר, אז זה נעשה נושא חדש, בסדר? טוב. עכשיו, עוד משהו לפני, אוקיי. עכשיו, אז אני... לא, היה איזה משהו מקודם לפעמים, אתה יכול קצת טיפה להרחיב על זה, אמרת איזה שדוגמה, אמרת שכשיש לי משהו מסוים, מאוד התחברתי לזה, אבל אני צריך, אם אתה יכול טיפה לפתח את זה, אם יש לי משהו מסוים, אז אני חסר את האחר. אם אני בריא, אני חסר את החולי. זה משהו ש... כשאתה אוכל, נגיד שבא לך... זה עזרתי מבחינת ההבנה. נגיד שבא לך, נגיד, לאכול פיצה. לא, נגיד, מה אתה אוהב לאכול, דוגמה? נגיד פיצה. למה עוד אתה אוהב? רוגלך. עכשיו, נגיד שאתה אומר, בא לי עכשיו למלא, לפוצץ את זה עם פיצה. פיצה. ואתה רואה ליד את הרוגלך, מה אתה אומר? איזה חבל שאני אוכל את הרוגלך. אם אתה אומר, עכשיו אני בא לפוצץ את זה עם רוגלך, מה אתה אומר? איזה חבל שאני אוכל את הפיצה. נכון. בדיוק אותו חוויה על כל דבר תחווה. אז נגיד אתה... אתה הבנת את הנקודה? כן, אני הבנתי. אתה אומר, זה ממש טוב וזה ממש טוב. כן, אז אני רוצה, בוא נגיד, חולה ובריא. עכשיו שאני יכול... אבל לא בדיוק ככה, למה לא בדיוק? כי אם הפיצה והרוגלך היו שווים, אז לא היה שאלה. לא, לא, זה גם, את שניהם אני אוהב. לא, אבל יש עדיין יתרונות מסוימים שיש בפיצה שאין ברוגלך, או כאלה שאין פיצה. בסדר. אני אומר שאת אותו דבר שיש בפיצה, תמצא אותו ברוגלך, אותו דבר שאומר, אתה תמצא בפיצה. נכון, זה מה שאמרת לי קודם, אבל... ברמה הזאת, אתה הבנת? כן, ככה אתה רוצה... כי פה אתה עדיין, אבל לא, בזה יש יתרונות זה, בזה יש שוקולד, בזה יש גבינה צהובה, אתה מבין? כן. לא, אני רוצה שאת מה שממש אתה אוהב פה, תגיד רגע, אבל יש את זה גם פה. מה שאני ממש לא אוהב, ומה שאני שונא שם, לא, אבל יש את זה גם פה. אתה בא להגיד שאתה עושה את זה גם אם אתה אוכל... אני אומר את זה. עם כל דבר. בפיצה אין שחור. ובסוף, רגע, הוא שאל שאלה, ובסוף יש את החוקיות שלנו.
בסוף יש את הצמצום הסופי שלנו, שזה נמצא במקום ובזמן הזה. מבין? בסוף יש את הצמצום. רגע, שנייה, הוא היה באמצע שאלה. אז אני רוצה להגיד לגבי חולה ובריא. אז אם אני עכשיו בריא, אתה אומר, אתה עכשיו לא, אתה חסר את החולה. בסדר, עכשיו, אני רואה את זה מעורפל. נכון, באמת אני חסר את זה. לא, לא, אתה מתכוון להגיד שאתה חסר את הצורה של זה. אתה לא מבין למה זה חסר לי, שאתה יותר טוב שיהיה חסר לי. זה אני רוצה להגיד. אז אני אסביר לך משהו, תקשיב. רק ככל שתחפור, אם עכשיו תשאל את עצמך למה אני רוצה להיות בריא ולא חולה, אתה בסוף תגיע למה טוב בלהיות חולה. כשתצא, תקשיב, אתה כרגע אומר שבריא יותר טוב מחולה. נכון, זה לפי רגע, שנייה, שנייה. שזה חוקיות מסוימת. רגע, שנייה, קודם כל אנחנו צריכים לשבור לך את החוקיות, להגיע לשווה. נכון. ואחרי שתגיע לשווה, פתאום ייפתח לך העיניים ותוכל לראות גם את ההיפוך. או להפך, כשתראה את ההיפוך, אז תגיע לשווה. גם זה יכול להיות, יכול להיות הפוך. אם תבין למה טוב בחולה, אז תבין שזה שווה. נכון. אתה יכול להגיד, בקיצור, אם תחפור מספיק, אם תלך אחורה, אתה תצליח לתפוס את הטוב בחולה. ואז שאתה תהיה בריא, אתה תרגיש ממש רע מזה שאתה לא חולה. אז בוא תיתן לי כיוון חשיבה, אני אגיד בוא נעשה... נתתי לך דוגמה, מה? לא, חצי, בוא תעשה חצי דקה, תעשה לי תרגול, אני רוצה שאתה... כן, אני עושה לך תרגול. לא, הנה. ואני אותך את המכנה המשותף לכל הדברים הרעים בעולם. כן, אבל זה בידי מופשט לי, בוא נעשה ביחד. אתה רואה ש... אתה די די. אני מסביר לך, תקשיב. אני אותן לך משהו שטוב בכל הדברים הרעים שיש בעולם. נו, מה? בוא נכניס את כל הרע לחבילה אחת, עכשיו אני אסביר לך מה טוב וזה שרע. טוב. מה טוב וזה שרע? שככה אתה חווה טוב יותר את זה שאתה אלוהים. אמרת את זה מקודם, אתה יכול לחדד את זה? למה דווקא? כן, כן. כן, כן. כשאתה רע, כשרע לך, ההסבר היחיד בסופו של דבר, ללמה אני כאלוהים בראתי את עצמי, נגיד שאני ממש רע לו, אז אומר, אבל למה שאני כאלוהים יברא את עצמי ועשה לעצמי רע? למה? התשובה היחידה לשאלה הזאת, יש תשובה אחת שאומרת, כן, גם אני כאלוהים מוגבל, לא באשמתי, דפקו אותי, נוצר הרצון שלי, צמצמתי את עצמי, דפקתי את עצמי. זו תשובה אחת שאומרת, הרצון של אלוהים נוצר מעצמו, אז אני עבד והכל רע. אבל יש גם תשובה הפוכה. ולכן הרע הוא מאוד רע. תבין, למה הרע הוא מאוד רע? למה רע זה ממש רע? כי כשרע לך, זה מזכיר לך את זה שאתה לא באמת אלוהים. זה מזכיר לך את זה שאם היית אלוהים וכל יכול, לא היית מצמצם את עצמך. לכן הרע הוא רע. אתה מבין מה אמרתי עכשיו? ככה, מסתכל. למה רע זה כל כך רע? כי כשממש רע לך, אתה אומר, כן, אבל למה שאני כאלוהים יעשה כזה דבר? אז אני חווה את הנפרדות חזק. אז אתה חווה את זה שאתה לא אלוהים, אתה חווה את זה שאתה עבד. שאני מצומצם, אבל מצד שני אתה מצומצם להפוך. כשממש רע לך, אז אתה חווה את זה שאתה כאלוהים. אתה אומר, עכשיו אני יודע שאני אלוהים. אתה יודע למה אני כאלוהים צמצמתי את עצמי, עשיתי לעצמי רע? כי ככה רציתי. ככה, רק אלוהים אומר, כי אני לא כפוף לשום חוקיות, אם אני ארצה לצמצם את עצמי ולעשות לעצמי רע, אני אצמצם את עצמי ואצא לעצמי רע. אז אני רוצה... רגע, אתה הבנת? כן. זה אלוהים. כי אם לא, לא, הוא מצמצם את עצמו רק לעשות לעצמו טוב. לא, הוא צמצם את עצמו ועשה לעצמו רע. ככה בא לו. אבל זה גם כן לפי חוקיות מסוימת. אני רוצה, אני שואל בשביל להבין. זה גם כן לפי... תחליף לי את החוקיות, נביא לך הפוך. כי אתה אומר, כאילו, אתה יודע איך אני אגורש, אני אפילו נוסיף את הצמירה. תעצור. כאילו, אתה מניח הנחות. למה דרך הפריזמה הזאת אתה... לא, אבל קודם כל תקשיב לשאלה. כי זאת הפריזמה שלנו. לפי הפריזמה, לפי ההבנה שלך, אתה יכול למצוא למה זה ממש רע ולמה זה ממש טוב. אני רוצה להבין את השכל. למה השכל אומר, למה בשכל, למה דווקא דרך הרע אני רואה שאני... אנחנו, איך זה עובד? זה עובד ככה. למה שאני לא אעשה? רגע, שנייה, תן לי לסיים. אני כנראה שהבנת, אבל אני לא בטוח בזה, אז נראה. למה שלא יהיה שבטוב, דווקא בטוב יגיד, עכשיו אני יודע שאני, תראה איזה טוב אני עושה לעצמי. למה דווקא ברע? מה השכל? אני אסביר עוד פעם. בוא נדבר טוב ורע, בסדר? כן. קודם כל, אנחנו מניחים, יש פה הנחת עבודה יותר בסיסית, שזה להיות אלוהים, זה התכלית. כן, כן. אנחנו מניחים שלהיות אלוהים זה התכלית. זה יותר טוב. כן, זה הכי טוב. עכשיו, השאלה היא, איך אני אגלה יותר טוב שאני אלוהים? כשאני עושה לעצמי טוב או כשאני עושה לעצמי רע? כאלוהים. זה שאלה, נכון. אז אנחנו חוזרים מה שאמרנו, זה קם טוב וככה. אז אתה יכול להסביר, אז המדד המוחלט הוא האלוהים. נכון. עכשיו השאלה היא, עכשיו ככה, מהצד של כל אחד אין שום שאלה. אין שאלה. מהצד של זה אחד אין שאלה. כן.
מהצד שאנחנו בנפרדות, עכשיו אנחנו שואלים, האם זה שאלוהים ברא את העולם זה טוב או רע? ואז אתה יכול למצוא את כל הסיבות שזה טוב, אתה יכול למצוא את כל הסיבות שזה רע. אתה יכול למצוא בזכות זה שהוא ברא את העולם, התגלה שהוא מלך. כי אין מלך בלא עם, ובאמת שיש עם יש עורדים שהוא מלך. מצד שני אתה יכול להגיד, עכשיו הוא פחות מלך, כי יש גם את העם, וקודם היה רק את המלך. וכן הלאה וכן הלאה. כשטוב לי, אז אתה אומר, אני כאלוהים הצלחתי לעשות לעצמי כל כך טוב. אבל כשרע לי, מה פתאום? אבל טוב, לפעמים כשרע לך, אתה אומר, אני כאלוהים, עכשיו זה ההוכחה שאני אלוהים. שאני רוצה לעשות לעצמי, מה זה אלוהים? שהוא נכנס דרך הקיר, הוא עושה הפוך, הוא לא שואל אף אחד. נכון. כי אם היינו אומרים שאלוהים מחויב לעשות רק טוב, אז הוא לא אלוהים. אתה יודע מתי אנחנו יודעים שאלוהים הזה הוא אלוהים? כשהוא עושה רע. אומר, אני אעשה לעצמי רע אפילו, כי ככה בא לי, כי ככה אני רוצה. ולמה אתה לא... זה שיאה! זה הכי גבוה. זהו, אני רוצה להבין את השכל, אני רוצה להבין את זה. למה דווקא שהכי גבוה זה ברע? למה לא בטוב? מה? כי בטוב זה לא חוכמה. זהו, למה זה לא חוכמה? כי בטוב אומרים, כן, למה הוא עשה טוב? כי זה טוב. למה שהוא עשה לעצמו רע? שהוא כאילו כפוף, זה חוקיות. אני חושב שהוא שומע שישהו מקום. כי מה זה משנה אם זה פה? זה קצה וזה קצה. תקשיב, אם אלוהים היה עושה רק טוב, אם בנפרדות... אז היא אומרת, אבל הוא לא יכול לעשות הכל, הוא לא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה. כלומר, לא, הוא יכול לעשות אבן שהוא לא יכול להרים אותה. אבל החוכמה יותר גדולה שזה בנפרדות יהיה לי תמיד טוב. בנפרדות יהיה לי תמיד טוב. זה חוכמה יותר גדולה שבנפרדות יהיה לי תמיד רע. הרי מה זה אני? זה נפרדות, לא יודע מה זה. תעצור, תעצור. נקודת הייחוס זה לחוות שאתה אלוהים. בסדר? נכון. עכשיו, אני טוען שכשרע לך, יש חוויית אלוהות מאוד טובה שאין לך אותה כשטוב לך. אז אני רוצה להבין את זה. אתה רדע? בהנחה לנקודת... עכשיו, כשרע לך, ואתה מבין שאתה אלוהים הקודם, אז אתה חווה את זה שאתה עושה לעצמך רע כגילוי, התגלות זה שאני עושה כרצוני. מה, שזה נגד ההיגיון של טוב ורע? כאילו אתה... כי הסיבה היחידה לזה זה כי ככה רציתי. זאת אומרת שבחוקיות שבה אני נמצא כרגע, שנקראת חוקיות טוב ורע, זה מה שאמרתי קודם, מצד אין שכל, אין שאלה, אין תשובה. מצד היש שכל. מצד היש שכל שלנו. אז עכשיו מוסיפים, מצד היש שכל, בוא מוסיפים עוד משהו, והיש שכל שלנו, אז מהצד הזה, והשכל שלנו זה טוב ורע. אז עכשיו אפשר להסביר מה ממש טוב בזה שאין רע, ומה ממש טוב בזה שיש רע. אז עכשיו, מה ממש טוב בזה שאין רע? תקשיב, אני רוצה, אני אוסיף עוד משפט. כן. כשיום אחד תהנה מזה שאתה מרגיש רע. כן. אם זה יקרה, אז אחר כך אתה ממש תתגעגע לזה שרע לך. אתה גם לא תרצה את זה, אבל אתה גם תגיד, איזה חבל שלא רע. חבל קצת. אגב, אני יכול לבנוע, אבל מקודם אמרתי, לפני שאני אמרת... רבי נחמן לדוגמה אמר, אמרתי, תראה, רבי נחמן אמר, אני לא רוצה לזלזל באיסורים, אני לא רוצה להגיד שאיסורים זה רע, שזה טוב. אבל אם היית יודע כמה זה טוב, היית אומר חבל שאין לי עוד איסורים. עד כדי כך, שאני לא אמר את זה, אבל אני אוסיף, עד כדי כך, שאתה יכול...